אוקיי חבר'ה, אתגר ההילוך האחורי, שזה ממש טרנד, אז הנה. תגיד רני והחברים. רני והחברים. מרווח אבינר. מרווח אבינר. רני והחברים. יואו! תגביר שישמעו. כן, אלא עכשיו אתה. תחשוב על משהו. מצלמה. המלצם. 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 מצלמה. מצלמה. במבה וקטשופ. פושט ובמבה. רודס ובמבם. לא, רגע, לא. זהו. מה וזה לא. לא, זה מה שאמרת, אוקיי. פופקורן. רופקון. אוקיי. לא יודע. לפרופקורן, לא פורפן. לפקורפמן. לא, זה טוב. לפקורפמן. אני קורא ספר. רפס סרוגינה. רפס סרוקינה. כן, רפס סרוקינה. רגע. רפס סרוגינה. רפסרואינה. אני קורא ספר. אני קורא ספר. רפס קורינה. אני רואה ספר. אני קורא ספר. טוב, יאללה, אתה עכשיו? מישמיש בשירותים. מי קורא שם שימשים? מי קורא שם שימשים? מי יתנו בשמשים? מישמיש בשירותים. מישמיש בבוטנים. ראש השנה שמח וביי. בחיים מסע נשור. נשמע בערבית. בנתח מלך משור. ראש עמכם, ביי. ראש השנה שמח, חברים. ביי. היי. זה היה